אלתר מנחם ברקו נולד בשנת 1926 בעיר מלווה שבצפון פולין. הוא נולד למשפחה דתית בת 5 ילדים. כשהיה אלתר בן 13, הולצה המשפחה לעבור לגטו בעיר. מאוחר יותר נשלח אלתר עם אחיו לאושוויץ. אלתר מנחם ברקו הוא איש של עבודה. כילד הוא היה תלמיד המצטיין של החיידר. לאחר מכן, כנער צעיר, דאג לפרנס את המשפחה גם בזמן המלחמה וגם אחרי השנים הקשות שבמהלכן איבד את הקרובים לו בזה אחר זה. הוא עלה ארצה, הקים בית בישראל ומיהר להתחיל לעבוד. כשאני נכנס לביתו, אני מתקבל בחום רב ובלחיצת יד חזקה שלא תואמת את גילו. אני מבין משהו שעוד יתבהר לי בהמשך. אלתר הוא איש עבודת כפיים. אלתר נולד בערה מלווה בפולין למשפחה דתית וענייה. בשנת 1940 הוא ומשפחתו הועברו לגטו בעיר. כבר אז, בגיל 13 בלבד, אלתר מגלה שהעבודה הגופנית היא זו שבכוחה לקיים את משפחתו. עשיתי ניירות על השם אבא, על השם אחיה הגדול, שהם עבדו. והיו צריכים ללכת לעבודת כפייה. לנקות רחובות, להוריד פיקם מהמקרונות, על הכבישים, לטטות. היו צריכים לתת אנשים. אבא שלי היה צריך, אני עוד לא הייתי צריך ללכת. אז אני הלכתי במקומו. אלתר מחליף את אבי ואת אחיו הגדול בעבודות הכפייה ומאפשר להם להמשיך לעבוד ולהתפרנס. 3 שנים לאחר מכן הוא מאבד את משפחתו. אמו נרצחה בגטו בידי הנאצים, ואחיו נשלח יחד עם 100 נערים נוספים אל בורות הירי. אלתר נשאר לבד. בגיל 16, אחראי על 3 אחיו הקטנים. המאבק להישרדות מחייב אותו גם הפעם לצאת ולעבוד. אני טיפלתי בהם, אני גנבתי אוכל, אני הלכתי החוצה, אספתי בדילי סיגריות, ומחרתי וגנבתי בלילה, הייתי חופר מתחת לגדר, על הכביש, שנוסעים מהעיר העיקרים, אז גנבתי מהם. כעבור כמה חודשי חיים מן היד אל הפה, כשהוא מעין אבא בעל כורחו, אלתר נשלח עם אחיו לאושוויץ. בכניסה למחנה השמדה, הוא נאלץ להיפרד משלושת אחיו. אלתר נשלח לעבודה, והם למוות. באתי עם 3 ילדים קטנים. באתי לאושוויץ, ירדנו מרכבת, כל הילדים עם אנשים ימינה ושמאלה. אותי לקחו לעבודה. אני ברחתי בחזרה לילדים. תפוס אותי השומר, זסמן. אמרו לך לעמוד שמה, אתה תעמוד שמה. אתה לא שייך לפה. אומר לאישה, תקחי את הילדים, תשמרי עליהם. הם מחו לגזים. באושוויץ, אלתר למד בנייה. מכיוון שלא היו לנאצים בנאים, הם פתחו בית ספר מיוחד שהכשיר כ100 נערים לעבודה בתחום. הוא החל ללמוד בגיל 16, רכש ידע רב, ובמהרה הפך לתלמיד מצטיין. ובאו מברלין לראות מה בית ספר עושה, שאחראי, הוא הזמין אותם לראות מה הם לומדים, מה שלשים. אני תמיד הייתי צריך להדגים. מוציא אותי. אחראי, הקצין הגדול הזה, שאחראי על בית ספר, הוא הכיר אותי. השיחה עם אלתר מרגשת. הוא מספר ואני מביט בו בפליאה ובהערכה. איך הוא הצליח להתמודד עם המציאות הבלתי נתפסת הזאת? כשעיניו נוצצות מדמעות, הוא מספר לי על היום בו מנגלה, הרופא הידוע לשמצה, דן אותו למוות. אבל אלתר הצעיר, עדיין בן 16, לא היה מוכן לוותר. הנחישות והתעוזה שלו הצילו לא רק אותו עצמו, אלא גם חבר קרוב מהמחנה. פעם אחת במנגלה, הייתי כבר על האוטו לקרמטוריום. הוא בדיוק עבר המנהל הזה של הבית ספר. הקצין, אני צועק לו, אופ, שרפירה, אתה מלמד אותי לעבוד, לא, לא, לא לקרמטוריום. הוא מסתכל, הוא ניגש למנגלה ואומר, אני מלמד אותו בשביל לעבוד. יהיה לך מספיק זמן לשרוף אותו. הוציא אותי, הוריד אותי. אז אמרתי לו, יש עוד אחד מהבית ספר על מעלה, הוריד אותו גם. כשנגמרה המלחמה, החל אלתר את הפרק השני בחייו. הוא עלה ארצה בעלייה בלתי חוקית,
שירת בפלמ"ח, התחתן והביא לעולם שלושה ילדים. גם בארץ הוכיח את עצמו כאיש עבודת כפיים. תחילה עבד בבנייה, בהמשך בשיפוצים, ורק כשפרש לגמלאות, הידיים שנאבקו כל השנים יכלו לעסוק לראשונה ביצירה. את אבני הבנייה הכבדות ירש המחול, ועם השנים קירות ביתו של אלתר כוסו בציורים מעשי ידיו. בסיום השיחה אני שואל אותו בזכות מה לדעתו הוא שרד. אומץ ואמונה, הוא עונה לי. בדפיקת יד חזקה על השולחן, אומר אלתר משפט שעדד בראשי זמן רב אחרי פגישתנו. אם צריכים לחיות, יוצאים מהאש. ואם לא, נופלים מהכיסא, מתים. ככה יצאתי, נאמנתי, ולא היה עוד יום מלחמה, עד לא הייתי יצא. אני כבר לא היה לי כוח ללכת. 36 קילו שעקלתי, תתאר לך. ולי היה אומץ, אני לא יודע. אני אומר, צריכים לחיות, יוצאים מהאש. אם לא, נופלים מכיסא, מתים. אני מאמין כבר, אני לא יודע. גם פה, אני מאמין. אמנם אלתר מבוגר ממני בכמה עשרות שנים, אבל השיחה איתו גרמה לי להרגיש בר מזל. אני מבין שדורי הוא הדור האחרון שיזכה לשמוע ישירות מפי הגיבורים שהיו שם את מה אשר עברו. תפקידנו לאסוף סיפורים כאלו, רבים ככל האפשר, ולשמור עליהם חיים ונושמים, גם כשהניצולים לא יוכלו לספר עוד. אלתר מנחם ברקו, בן ה-91, גר בדיור מוגן, בגדרה. כשעלה ארצה החל לעבוד בחברת סולל בונה, בהמשך עבד כקבלן שיפוצים. אשתו איתנה נפטרה לפני 9 שנים. במשך 60 שנה גרו השניים בחיפה, ויחד הביאו לעולם 3 ילדים ו5 נכדים.